מבדיקה ראשונית נראה לי שמדובר ב... שהמשטרה בעצם החליטה לראות בערפל, עצרה מספר רב של עצורים שחשודים בסחר בסמים דרך הדארקנט. זה נדמה כאילו שמנסים לעשות פרסום ליחידה חדשה שהוקמה לא מזמן, כיוון שמרשי לא קשור לפרשה, הוא אדם נורמטיבי, ואני מניח שאיך שהערפל יתפוגג הוא גם ישוחרר. חבל שהמשטרה קודם עוצרת לפני שהיא אוספת ראיות.